שלום, אני מורן בן שבו ואני מנהלת את בית קק"ל למצוינות בית שאן. אנחנו נמצאים פה במרכז הרב-תחומי, שבנוי משלושה מרחבים, מרחב לימודי, מרחב של העשרה והעצמה ומרחב חברתי. הרבה דברים טובים קורים פה והכל עבור הנוער של בית שאן. קרן קיימת ישראל בחרה להשקיע בפריפריה. ההשקעה הזאת באה לידי ביטוי בהקמת בתי קק"ל. פרויקט בתי קק"ל הוא פרויקט שהמטרה שלו בעצם לקדם את הנוער בפריפריה על ידי הקמה של בתים טכנולוגיים מתקדמים בהשקעה מאוד מאוד גדולה של קרן קיימת. אנחנו מדברים על עשרות מיליוני שקלים בבית. פניתי לפני כ3 שנים לחברת DM בבקשה לביצוע של בעצם שיתוף פעולה. DM בעצם אחראית לכל המולטימדיה שאנחנו רואים פה בבית, החל מהמסכים וכל העמדות הטכנולוגיות, המרחב עם כל המחשבים הניידים והחיבורים, ההנחה של הטלפונים הניידים שמוטענים באופן שמניחים אותם רק על השולחן. יש לנו בעצם פה טלוויזיות שהן חכמות, מסכים חכמים, יש לנו את המסך מאחורינו באב שיורד ועולה לפי צורך את האודיטוריום, מיקרופונים שנמצאים ברחבי הבית, שמע שפזור פה באופן מאוד מאוד נכון, ככה שמרגישים את האקוסטיקה, שומעים טוב, אפשר לדבר, אין פה עד. אנחנו ממש מודים ליוסי מחברת DM על הליווי, על התפעול, על זה שהוא נוכח פה לכל תקלה, בעיה, ולכל צוות DM וחברת DM על המולטימדיה הנפלאה שיש פה בבית, באופן מותאם, חינוכית, פדגוגית, שמשמשת את התלמידים ללמוד בסביבה הרבה יותר נעימה, שקטה, מותאמת. אתם יכולים ללמוד, לקחת את הלפטופ, את המחשב הנייד, להתחבר בהרבה מרחבים שונים, ופשוט ליהנות מכל מה שהמרחבים מציעים. תודה רבה לחברת DM. אני רוצה להגיד תודה לחברת DM, ליוסי חסר, לעופר, על היחס, על התכנון, על הביצוע ועוד פרויקטים לפנינו בצפון ובדרום. נתראה ותודה רבה.